אני יודע שהדברים שאמרתי לפני ימים אחדים פגעו בערביי ישראל. לא הייתה לי שום כוונה שכך יהיה. אני מצטער על כך. המעשים שלי כראש ממשלה, כולל ההשקעות האדירות במגזרי המיעוטים, מוכיחים את ההפך הגמור. אני חושב באותה מידה שאסור ששום גורם מחוץ למדינת ישראל יתערב בתהליכי הדמוקרטיה שלנו. אני רואה את עצמי כראש הממשלה של כל אחד ואחד מכם, של כל אזרחי ישראל, בלי קשר לדת, גזע או מין. כך היה וכך המשיך לפעול, ואני רואה בכם שותפים, בכל אזרחי ישראל שותפים לבריאת ישראל חזקה, מאוחדת, לטובת כל אזרחיה. בעזרת השם, בעזרתכם. תודה רבה לכם.